אני רוצה להזמין לבמה את יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט. כעשר דקות לפני שהחלו לזרום התוצאות הראשוניות מקנטקי וורמונט, זרמו גם כאן התוצאות הסופיות ממרוץ אחר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. למעלה מ-35,000 מצביעים פקדו אתמול את הקלפיות ברחבי הארץ כדי לבחור מועמד לבית היהודי. עם סיום ספירת הקולות התברר שזה נגמר בתבוסה לחבר הכנסת זבולון אורלב, הוא זכה רק ל-32% מקולות המצביעים. טוב, ולמי את מתקשרת שמה? הטלפונים הנמרצים למתפקדים הישנים לא בלמו את בליץ גיוס המתפקדים שעשה בנט. חברים, גבירותיי ורבותיי, משהו חדש התחיל! שינוי אחד כבר בא לידי ביטוי אתמול, והוא דפוס ההצבעה של אנשי הציונות הדתית. ממש כמו במפלגת העבודה, גם כאן בבית היהודי מפדל החדשה, האינטרנט ומשב הרוח הצעיר ניצחו את העסקנות ואת הוותק. אני רוצה להגיד הערב לחבר הכנסת זבולון אורלב מילה אחת. תודה. רבים רבים בציבור הישראלי חייבים לך טובה אישית. הציונות הדתית חווה לך חוב גדול והיסטורי. אורלב מתכוון לדבוק בהחלטתו לפרוש מן הפוליטיקה, והאמת שגם אין לו יותר מדי ברירה. רשימת המתמודדים בפריימריז לרשימת המפלגה לכנסת כבר נסגרה. פורש מן החיים הפוליטיים, אני יכול לקיים את ההבטחות שלי, ואני מבטיח לכם לקיים את ההבטחה הזאת. אני נשאר חבר המפד"ל בבית היהודי, ככל שנדרש ונוכל לסייע לתנועה. האופן שבו ניהל בנט את מסע הבחירות שלו הוא יותר מסימן לדרך אליה הוא רוצה לקחת את המפלגה שמאתמול בלילה הוא עומד בראשה. אני אוהב את עם ישראל, אני אוהב אותם דתיים, אני אוהב אותם חרדים, אני אוהב אותם חילונים, אני אוהב את כולם. בנט הגדיר את הבית היהודי בעידן הישן כילד הקפות של הפוליטיקה הישראלית כלשונו. חודשיים וחצי לפני בחירות אין תדמית שהוא רוצה יותר להתנער ממנה. יש היום מפלגות ששואלות איפה הכסף. אנחנו שואלים שאלה אחרת. איפה הערכים? וגם ראש הממשלה נתניהו לא ממש אהב את המתאבן שהגיע אליו מהבית היהודי, רגע לפני ששמע שאובמה עדיין לא אורז את החפצים בחדר הסגלגל. ובאשר לבנט, הוא ניצח את אורלב בקרב על ראשות הרשימה, אבל עכשיו פניו לעבר השבוע הבא, אז יקבע הרכב הרשימה לכנסת.